שלום לכם, היום אני אלמד אתכם איך להכין סמלים לפוטבול מנג'ר בסגנון מיוחד שאני התחלתי לעשות. ודבר ראשון בוחרים סמל. אני בחרתי בסמל של רומא למקרה הזה. מיד אחרי שבוחרים את הסמל הולכים אל הלייר ולוחצים עליו קליק ימני. בוחרים בבלנדינג אופשנס ושם הולכים לבבל אנד אמבוס. אחרי זה הולכים לסטייל ומעבירים אותו לאמבוס. אוקיי, את הסייז משנים ל-40 ואת הדפט מעלים ל-1000. אוקיי, עד עכשיו הכל טוב, אבל אם אתם תראו יש פה אור הרבה יותר מאשר כל שאר הסמל. אז מה שעושים זה מעבירים את האנגל ל-0 ואת האטיטיוד ל-79. הדבר הזה מסדר את התקלה הזאתי והופך את הסמל הרבה יותר יפה גם לדעתי. מיד אחרי שאתם מסיימים להכין את הסמל בפוטושופ אתם שומרים אותו. אוקיי, אני אישית כבר הכנתי אותו, אבל הנה שומרים אותו כקובץ PNG כמובן. אוקיי, עכשיו אחרי ששומרים את הלוגו צריכים להכניס אותו למשחק. אז מה שעושים זה קודם כל נכנסים אל המקום שבו שמרנו את הלוגו, שבמקרה הזה עכשיו זה פוטושופ. הנה יש פה את הרום לוגו. אני אעביר אותו נניח עכשיו למקום שבו נעביר אותו נניח כאן עכשיו. אחרי זה אני אכנס ל-FMXML, זו התוכנה שאני משתמש בה. לוחצים browse ונכנסים למקום שבו שמור הסמל. כרגע זה נמצא פה ופה. עכשיו הם בוחרים בזה, אוקיי, ואז באובייקט בוחרים Club Logos ואז לוחצים Go. עכשיו רום לוגו, ה-ID של הקבוצה הוא 1100, אז עושים את זה. עכשיו לוחצים Add וזהו, יש לנו עכשיו את זה כאן. מיד אחרי זה לוחצים Close, לוחצים Cancel, נכנסים ל-Edit XML ובודקים שזה ככה באמת, שזה נכון ושאין שום דבר שונות, שה-ID נכון. אחרי שרואים שזה נכון לוחצים Save, עושים Close וזהו. עכשיו את שני הקבצים האלה אתם מעתיקים, מעבירים אותם לתיקייה של המשחק, מה שאומר שכאן זה יהיה ספורט אינטראקטיב. הנה, מעביר אותנו לתיקייה גרפיקס, אז לוגוז, מדביקים פשוט, וזהו, ככה מכינים את הלוגו ומכניסים אותו למשחק. אם אנשים יהיו מעוניינים, אני אכין אפילו חבילה של הלוגו מהסגנון הזה לכל ליגה שתרצו. זו עבודה של כמה דקות ולא יותר. זהו זה, תעשו סאב, לייק, הכל, ואני אשמח. המדריך הזה היה קצר כל כך כי טוב, אין ממש הרבה להסביר, אז זהו.